היי חבר'ה, שלום, לי קוראים עודד שובל ואני בא מתחום שוק ההון ושוק המטח. רבים מכם מכירים את השווקים האלה ויודעים מה הסטטיסטיקה שלהם, יכול להיות שיש כאלה מכם שלא מכירים את השוק הזה, ואני רוצה להציע לכם, באמת בלי גימיקים, בלי שום שרלטנות, מכונה שעושה כסף. זה לא רובוט, זה לא אסטרטגיה, אתם פשוט תבינו פה התנהגות מאוד מאוד מיוחדת של הגרפים, וזה לא משנה אם זה גרפים של שוק המטח, אם זה מדדים או מניות. ערכת רזיאל, זה ערכת DVD פלוס ספר, ערכה שתיקח אתכם צעד אחרי צעד בדיוק איך לפעול בשוק הזה. זה לא הדרכה, זה לא איזה קורס ואיזושהי אסטרטגיה. אני בטוח שרבים מכם מכירים אסטרטגיות ורובוטים ותבניות הרמוניות וגלי וולף ונרות יפנים ומה לא. לא צריך כלום, רק את זה. זה אחד הדברים המדהימים ביותר שקרו להרבה סוחרים ברגע שהם רכשו את הערכה. אתם יכולים גם לראות אצלנו באתר מה כותבים על זה, מה התגובות. אתמול גם קיבלתי זר פרחים, תודה ממישהו, תודה רבה. פשוט מכונה שעושה כסף. אם אתם בשוק הזה, ואתם מתמודדים איתו, ועוקבים אחרי אתרים, ומה ממליצים, ובמתח ולא במתח, בואו תראו כיצד לעבוד פה עם רמת סיכון הכי נמוכה שיש בשוק, עם פוטנציאל רווח הכי גדול שיש בשוק. תראו, אני כן מנסה למכור לכם את הערכה הזאת. אבל אני מוכר לכם ערך אמיתי, זהב. אנחנו כרגע עשינו על הערכה הזאת מה שנקרא מחיר היכרות, אבל התגובות בהחלט מצדיקים מחיר גבוה הרבה יותר לערכה הזאת. אני גיליתי התנהגות מאוד מדהימה של הגרפים, וזה לא, עוד הפעם, לא משנה, זה עובד על מדדים, על נסדק, S&MP, דקסים, זהב, כסף, דלק. השבוע היה לנו שתי טריידים נפלאים על הדלק ועל הנסדק עם הערכה הזאת. פשוט לסרוק את הגרפים ולחפש את רזיאל. לראות, לפעול. יש פה כמובן הנחיות איך לפלטר, איך לעשות את הבחירות הנכונות, אפילו עזרה באיך לנהל. ויותר מכך, אם אתם לא מכירים את השוק הזה, תקבלו מאיתנו, למי שרכש את הערכה, קורס שלם. קורס שלם בווידאו שנשלח אליכם בלינק, עוד מידע שנשלח אליכם גם בלינקים מיוחדים, שתוכלו לצפות, ללמוד, ואז תתחילו לעבוד רק עם רזיאל. חבר'ה, זה מכונה שעושה כסף בשוק ההון. גם אם אתם לא מכירים את שוק ההון, זה מכונה שעושה כסף, בואו ללמוד. יש כאלה שכינו את הערכה הזאת, The Holy Grail, הגביע הקדוש. והרבה ספרות בעולם הניתוח הטכני מחפשים מה שנקרא את הגביע הקדוש. ואומרים, אין גביע קדוש בשווקים האלה. זה הגביע הקדוש שלכם. אין סיכוי שתפסידו. אני מתחייב בפניכם. אתם הולכים להרוויח פה לא מעט כסף. אז הרבה שואלים, למה אני מוכר? אני מוכר שתתחילו לעבוד עם זה ותתחילו להרוויח, כי המוניטין של השוק הזה כל כך גרוע, הרמת מידע והרעשים שיש בשוק הזה כל כך לא טובים, יש לכם פה הזדמנות אמיתית להרוויח כסף אמיתי לביתכם. אז תוותרו על האגו ואל תגידו, הנה עוד אחד שמוכר לנו משהו, עוד איזה המצאה, ניסינו את זה ונכוונו בזה. בואו לפחות תקראו אצלנו באתר על הערכה, בואו תראו מה כותבים על הערכה הזאת, אנשים שרכשו אותה ומשתמשים בה. אנחנו נמשיך ונלווה אתכם, נעזור לכם, תרצו גם חומרים נוספים שעזרו לכם בניהול טריידים. רזיאל, מכונה שעושה כסף בשוק המטח ושוק ההון. חבר'ה, אז תעזבו את הכל, תשתמשו במה שאתם יודעים על מנת לנהל טריידים, לעשות אולי כל מיני החלטות, אבל החלטות מסחר ראשיות רק עם המכונה הזאת שעושה כסף. הגביע הקדוש שלכם. תודה רבה לכם. חבר'ה, תגיעו לאתר אלבריה ותתחילו להשתמש ברזיאל. תודה רבה לכם, שלכם המון בהצלחה, להתראות, ביי ביי.